בנצי! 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 וואי, אחי, איזה קטע. הייתי עכשיו למטה, וראיתי, וואו, נו, מה, אתה רציני? באמת? כאילו, ככה החיים שלנו הולכים להיראות מעכשיו? זה נראה לך הגיוני? טוב, עזוב, לא חשוב. תקשיב, הבנתי איך אנחנו הולכים להיות מפורסמים. נכון, אנחנו כל הזמן מדברים על זה? הבנתי איך זה הולך לקרות. זוכר את הזקנה שמישהו רצח ואנס פה לפני יומיים? לפני יומיים. האונס שהיה פה בבניין והרצח. לא חשוב. הייתי עכשיו ליד הפחים, אתה יודע, אני מרחרח, היה גם כמה דברים שאני צריך... הסתובבתי ליד הבית שלה, ואני רואה שיש שם פאקינג צוות טלוויזיה, עושים כתבה על ה... בן אדם, עושים כתבה על הרצח שלה. אז אני מתחיל לחשוב, הגלגלים מסתובבים. שנייה, הרי כל יום רוצחים ואונסים פה איזה קשיש, נכון? כן. כל יום. ואף אחד לא מנצל את זה כדי להיות מפורסם. אז למה שאנחנו לא ננצל את זה? אז הגלגלים מתחילים לזוז, ויש תוכנית. אוקיי. Listen to this, סבבה? למה שאני ואתה לא נתחיל להסתובב באובססיביות כזאת, אתה יודע, ליד בתים של זקנות עריריות כאלה שגרות לבד, כמו הזקנה מלמטה? אני לא יודע לאן התוכנית הזאת הולכת, אני רק רוצה להגיד לך שאני כאילו בפנים, אני 100% בפנים, בוא נעשה את זה. אלוהים אדירים, תן לי לסיים את זה, בוא נלך. אוקיי, תקשיב, אנחנו מסתובבים בין הבתים שלהם, מציצים, מסתכלים, אתה יודע, ממש עוקבים אחריהם, ואז מחכים שיגיע איזה מניה כזה כדי לשדוד או לרצוח או לאנוס אותם, ואז אנחנו מסתכלים, מחכים שהכל ייגמר, מחכים, איך שנגמר, הלו, יונית לוי, שלום, זה רון ובנצי, את מוכנה לבוא לפה בבקשה? יש לנו גופה חמה ומוכנה בשבילך, ואז היא מגיעה, אנחנו עם יונית לוי מרוחים על הפריים טיים, אני ואתה עושים שורות מהשדיים של מירי מועדנה בחתול והכלב. טאדאם! כן, זה חזק. מה זה חזק? זה הרעיון הכי טוב שהיה לי כאילו עד היום, כולל היום. מה זה? וואו, כאילו, מה יש לך שם? מה קרה לך? מה זה? זה נכנס לי קוץ לזין. איך נכנס לך קוץ בזין, בנצי? זה לא... לפני יומיים הייתי למטה, כן? וראיתי שם את השכנה, הזקנה מלמטה. היא חזרה מהסופר עם שקיות כבדות, וביקשה ממני עזרה. אז אתה יודע, אז אני עוזר לה, כן? אני לא אגיד לה לא. ואנחנו בדירה שלה, ואנחנו מסתדרים את המצרכים. ואתה יודע, והיא מסתכלת עליי, ופתאום יש איזה וייב כזה, כאילו היא רוצה. אני חושב לעצמי, רגע, יכול להיות שהיא באמת רוצה את זה? כאילו, היא אישה זקנה, ואני חושב בטח שהיא רוצה את זה, היא אישה זקנה. היא 40 שנה לא קיבלה את זה, היא מתה לזה. ואז אני חושב לעצמי, בנצי, אתה שכבר הולך לעשות את זה? אני חושב לעצמי, בטח שאני הולך לעשות את זה. אני בנצי, אני לא שם זין על אף אחד, חוץ מהזקנה הזאת. אז פאו, אני קופץ עליה, ואתה יודע, אנחנו מתגלגלים על הרצפה וזה מטורף, אתה יודע, מרביצה לי, ואתה יודע, מביאה לי כאפה, ואני כאילו, אני חושב לעצמי, וואו, מאיפה הזקנה הזאת יודעת שאני אוהב מכות? כאילו, זה הדבר שאני הכי אוהב בעולם, היא מרביצה לי עם המקל שלה. אני חושב, וואו, זה צירוף מקרים קוסמי, אין דברים כאלה, אולי זאת אפילו אהבה, אני לא יודע. ואתה יודע, והיא מרביצה לי עם המקל שלה בתחת, ואתה יודע, ואז אני חושב, טוב, אם היא אוהבת מכות, אז היא בטח אוהבת חניקות, כאילו, היא בטח מתה על חניקות, כי מכות וחניקות זה קלאסי, זה שלום קלאסי, זה כמו ענבים וקטשופ, אי אפשר להפריד ביניהם, אתה יודע. אז אני מתחיל לחנוק אותה, ואני חונק לה את הצורה, אתה יודע, והיא מתפרקת לי בידיים, היא מתפוררת, והיא נהנית, היא מתחננת לזה, היא אוהבת את זה. אתה יודע, היא גומרת כל כך חזק שהיא כבר כחולה, אתה יודע, והעיניים שלה יוצאות החוצה עם הוורידים של התאווה, היא נהנית, האור שלה מתפרק, ואתה יודע, והדם והמיצים, וזה חי, זה קורה, אז אני חונק אותה, והיא מתחננת, ואני חונק, פתאום היא נרדמת לי בידיים, אז אני חושב לעצמי, רגע, אישה זקנה, היא עשתה את הקניות האלה עם השקיות הכבדות, ואף אחד לא עזר לה, רק אני עזרתי לה, אתה יודע, אף אחד לא עזר לה, ברור שהיא יפה. אתה יודע, אז אני יוצא ממנה, אני חושב לעצמי, היה פה משהו יפה, לא כדאי לטמא את זה, אוקיי? לעשות את זה לא בהסכמה, אתה יודע. אז אני מכסה אותה עם הסדית, שלא יהיה לה קר, אישה זקנה, ואני חוזר לדירה. אבל בדירה אני מבין אני לא סיימתי, אני עדיין זקוף ופועם, ואני חייב לפרק את העניין הזה לפני שזה יתפוצץ. אתה יודע, אז אני קופץ על השמיכה שלך ועל המיטה, ואני מתחיל להשתפשף, אני משתפשף על המיטה, כאילו אין מחר, אתה יודע, וזה חי שוב, כי הריחות שלה על הריחות והמיצים והדם, זה עדיין עליי, ואני מקבל פלשבקים אני מקבל, וזה נעים, זה כל כך נעים, ופתאום אני שם לב שהמזרון כבר מזמן על הרצפה, ואני משתפשף על הקרש של המיטה, אני משתפשף, ולא אכפת לי, כי אני בפלשבק, אתה יודע, בשבילי אני עדיין מזיין אותה, כן? וזה חי, ואני משתפשף, וזה נעים, ואני מתחכר, אוי, אני גומר לך, על כל הסדינים שלך גמרתי, אתה קולט, וכאילו, ואתה יודע, כזאת שפיכה צמיגית ושמיכה בחיים לא הייתה לי. אתה שומע על דברים כאלה שקוראים לאנשים אחרים, אתה לא חושב שזה יקרה לך, אתה לא חושב שתהיה כזה בר מזל, אתה יודע. ואתה יודע, ואז אני מסתכל למטה, ואני קולט שמהקרש של המיטה נכנס לי קוץ לזין, ונתהיה שם אינפקציה, ועכשיו שם מוגלה. תעשה לי טובה, שים עליך משהו,
ובוא נלך כבר ונסתובב ליד בתים של זקנות שגרות לבד, כדי שנוכל לחכות למישהו שיבוא לאנוס אותם, אוקיי? ואז יונית לוי תעשה לנו כתבה ונוכל לעשות קוק מהשדיים של מירי בועדנה, כי אני מרגיש כאילו אנחנו די תקועים במקום פה עם כל הדבר הזה, סבבה? אפשר לזוז? סבבה, גם נגמרה לי המשחה, צריך לעבור בתחנת דלק. בוא פשוט נעשה את זה, אוקיי? כאילו, אני מרגיש שאנחנו מבזבזים פה זמן. אני בקטע, סבבה. פאק! בוא נביא גם מצעים חדשים. Kids with guns. Kids with guns.